חנוכה וחנוכה בכלל. אין לנו כאן את המילים מוכנות, אתם תצטרכו ממש להיות להקשבה. בדרך כלל אנחנו לא מקריאים את המילים, רוצים שאתם תהיו גם כאן, גם בדמיון, גם איתנו. ויש מילים שקולטים, יש מילים שפחות קולטים, יש מילים שמבינים, יש מילים שפחות מבינים, אבל תנסו לחבר לכם, נגיד מילה כמו דודי נחמד אין לו סוף, משם אורחה לי חסוף. וזה פחות או יותר מספר את התמצית של מה ששם עכשיו. שיר געגועים ואור, ואור שמאיר מבפנים, אור של גאולה אישית, גאולה משותפת. שנזכה לה ככה ביום המיוחד הזה, שאני השמיני של חנוכה להרגיש את האור הזה. עכשיו, הפיוט הבא, אתם לא באתם רק לשבת וככה כיסא בנוח וכפיים ו... למה שיר קצת? רק היום, כן, ביום הזה, כבר הגעת לכאן בחנוכה, אנחנו עם המופע הזה בסוג של איזה התכנסות משותפת, בכל זאת. אז אנחנו הולכים לשיר לכם פיוט שאנחנו אף פעם לא שרים, שרים אותו רק בחנוכה. והוא מספר את כל הסיפור שככה אנחנו צריכים עכשיו לאסוף, הנה ראשון, שני, שלישי וכן הלאה, שמיני. הוא מספר בתמצית את הסיפור שלך. אתם תשמעו את זה בקולות, כל פעם בקול של מישהו אחר שמוביל, וכולם שמונית ומוקדה. ויש פזמון שאותו אני רוצה ללמד אתכם. תשאירו אותו איתנו ביחד, על המילים ארוממך, אדוני, גידי ניתני. שזה גם, כמובן, שיר של יום שאומרים חנוכה, ושאומרים אותו גם בהדלקת נרות, ברוב המסורות. אז ארוממך של גידי ניתני, וזה הולך ככה. לראותנו את זה בטוח. כשזה הגיע, תהיו איתנו, כמה שאתם יכולים, וזה יחזור הרבה פעמים. אז תקלטו את זה כל פעם יותר ויותר. Thank you.